אז הנה מגיע היום הנפלא והמרגש שציפית לו כל כך, יום החתונה. נהוג שהכלה ביום חופתה לובשת שמלה לבנה, כרמז לתואר, כי ביום זה כל אבנותיה נמחלין. כמעט לכל כלה יש איזושהי פנטזיה, איך היא רוצה להיראות ביום המיוחד הזה. מגיל ילדות אנחנו מדמיינות שמלת כלה מיוחדת. אלא שבמרוצת ההכנות אנחנו מגלות שאופס, מדובר בעסק די יקר. קרן חצרוני, מעצבת ובעלת סלון כלות סטודיו אלמה, המתמחה בשמלות כלה צנועות, החליטה להרים את הכפפה ולהשיק לצד הקולקציה הרגילה שלה את אייר קולקשן, ליין שמלות מעוצבות במחירים שנותנים אוויר. שלום לך קרן. היי. אז לפני שתספרו לנו על הליין החדש, בואי נבין באמת מהם הפרמטרים שמהם מורכבת עלות שמלת כלה. עלות שמלת כלה מורכבת משני דברים, מעלות העבודה ומעלות הבדים. אם זה עלות העבודה, אז מדובר כמובן בעסק יקר, בגלל שמדובר בהכנת שמלה אישית לכל כלה בפני עצמה. זה לא עסק של כמו casual שמייצרים המון דגמים מאותה גזרה. מדובר פה בשמלה אחת לכל בחורה, ובאמת זאת עבודה מאוד מאוד מושקעת. מבחינת הבדים כמובן שיש התחלה, אבל אין סוף, וזה באמת תלוי בבדים שכל כלה רוצה. את השקת עכשיו את אייר קולקשן, זה שמלות נושמות במחיר אוויר. בואי תסבירי קצת. כן, במחירים שנותנים אוויר. נותנים אוויר. כן. מדובר בשמלות כלילות, כיפיות, נעימות, לא המכוחים והעניינים שבדרך כלל, זאת לא שמלה מאייר קולקשן, אגב, זאת קוטור. אבל היא סתם יפהפייה. תודה רבה. כן. השמלות של אייר קולקשן באמת כלילות, זורמות, נעימות. תסבירי, הבד יותר נושא. הבדים מאוד כלילים, מאוד נושמים. מדובר בשמלות פחות מכוחיות, פחות מורכבות. פחות מורכבות גם מבחינת העיצוב שלך, התפירה את מתכוונת. דווקא העיצוב והתפירה הם לא מסכנים. יש שם עבודה. אבל מדובר באמת במשהו, זאת אומרת, פחות אולי מורכב לעין, שמלות כיפיות, נעימות, פחות נגיד עבודה של רקמה של אבנים ועניינים, דברים כאלה, לבנות שבאמת רוצות דברים יותר כיפיים וזורמים. רגע, וזה פחות בד או ש... מה פתאום, לא. אין קשר. לא. קווים יותר נקיים? אני פשוט הפכתי את העולם למצוא טכניקות חדשות, למצוא דרכים להוזיל את העניינים, ובאמת... קווים אגב יותר נקיים? קווים מאוד נקיים, כן. וברוך השם זה הצליח. את בטח מכירה את התופעה של כלות שהולכות לגמח. אז באמת, איפה את נמצאת בתמונה ואיך את מצליחה להביא אותם אלייך? תראי, הגמחים, כבודם במקומם מונח, הם עושים עבודת קודש. אני יכולה להגיד לך שאני אישית תורמת המון שמלות לגמחים. ובאמת, יש שם את האפשרות לקבל שמלה מדהימה, אבל אני יכולה להגיד לך שאין מה לעשות, שמלות בגמחים זה שמלות שנתרמות אחרי לבישה. ואצלי את יכולה לבוא ולקבל שמלה במחיר הגיוני, במחיר אני חושבת שלא יותר מדי גבוה יותר מגמחים, את יכולה לקבל שמלה חדשה, מהבדים שאת רוצה, מהצבע שאת רוצה, בגזרה שאת חולמת עליה, שמלה חדשה שאנחנו תופרים במיוחד כלה. להרגיש כלה מהחלומות. כן, בלי צורך להתפשר. כשמגיעה אלייך כלה, הפעם הראשונה היא מאורסת, היא נרגשת עם החלומות שלה. כן. איך באמת מתחילים את התהליך של בחירת השמלה ביחד? אני קודם כל מכוונת זה לגזרה הנכונה לה. דבר ראשון זה הגזרה, אחר כך... זאת אומרת, מה משמין, מה מרזה, מה מתאים לגבוה, נמוכה? קודם כל שיחמיא לה, כי אף אחד לא רוצה להיות קורבן אופנה, ואני הכי לא רוצה שזה מה שהקולות שלי יהיו. קודם כל, מה שהכי מחמיא לה, אם זה מבחינת הגזרה, כל אחת מה שנכון לה. אחר כך מתחילים לעבור לעניין הבדים, לעניין הצבעים, זאת אומרת, גם צבע זה חשוב, אבל קודם כל הגזרה. את מאמינה ששמלה צריכה להתאים גם לאישיות? אוי, ברור. ואת יכולה גם לתלות את האישיות? ברור, כן. איך את מזהה? ככה בתחילה, מכירה כלה פעם ראשונה. אני יכולה להגיד לך שכלות מגיעות אליי לסטודיו, ואני לפעמים, כאילו זהו, קולטת מה הם ילבשו. מה את אומרת? כי לדוגמה, סתם לדוגמה, כלה שתגיע אליי והיא באה מאוד מסודרת, מאוד מאורגנת, מאוד מתוקתקת. גם איך שהיא, את יודעת, מה שהיא מדברת, איך שהיא משדרת. אז אני יכולה להגיד לך שהיא תאהב שמלות בקו מאוד מאוד נקי, בדים חלקים, בלי קשקושים, ובנות שוות יותר בלגן, יותר עניינים, הם יותר אוהבו תחרות וטכניקות מורכבות. זה בא מאוד לידי ביטוי, אני מאוד מאמינה שבגד משקף את הפנימיות של הבן אדם. מישהי רוצה משהו מסוים, ולך נראה שזה לא מתאים לה. יש לך פה איזה סוג של דילמה. כן. אין לי דילמה, אני אגיד לה מה שאני חושבת. ואם היא תתעקש, את תזרמי איתה? לא, לאו דווקא. לא, אבל יש לך דרך להגיד לה את זה בצורה שהיא תכיל את זה? כן, תשמעי, אני אהיה נחמדה, אבל אני לא אעשה שמלה שלא מתאימה. זאת אומרת, אני באמת מאמינה
אני באתי לשמח גם חתן וכלה, אני לא באתי למכור, כאילו. אני באה לעשות עבודה שלי, זה העבודה של מעצבת, דרך אגב. אני חושבת שהעבודה של מעצבת זה באמת לכוון מה נכון לכל אחת. אם זה לא יתאים, אז זה לא יתאים. וכשיש ניגודים, את מצליחה לשכנע בדרך כלל? אני לא באה לשכנע, בדרך כלל מאמינים לי. כאילו, אני מעדיפה, את יודעת מה, לנפץ את החלום בהתחלה, מאשר אחר כך יראו בתמונות ויגידו, וואו, זה לא היה טוב, כאילו. עדיף בהתחלה קצת, אם זה לבאס, אז לבאס. איפה אפשר לראות את הדגמים שלך? באינטרנט, studioalman.co.il. זה האתר שלך, זה האתר שלנו, כן. עכשיו בדיוק studioalman.co.il. הופכים אותו לאתר בינלאומי, כי יש ביקוש מאוד מאוד גדול מלונדון, מניו יורק. תהיה חנות אונליין. וואי, הרבה הצלחה. תודה. איזה יופי, כן. מרגש. כן. אז באמת שיהיה רק בשמחות, ושהקולות יהיו מרוצות, ושהקולקשן החדש שלך באמת הוא נשמע אוורירי. ואם הוא בכלל נותן אוויר לכיסים, אז הרבה הרבה הצלחה. תודה רבה. ותודה שהיית איתנו. תודה. ובאמת שתזכי להמשיך לעצב לקלות את צמאת החלומות שלהם. תודה רבה.